החוויה הגדולה של סיפור יציאת מצרים מגיעה לשיאה בקטע מרכזי, צא ולמד, שבדרך כלל מדלגים עליו. מה קורה? כל כך מתלהבים מהסדר, מהגדת הפסח, משקיעים בסיפורים על קרפס והגמטריה של קרפס, כל ילדים, מה נשתנה, עבדים היינו, חמש הרבנים, ארבעה בנים, אבל הכל זה פתיח. זאת הקדמה לייצר אווירה, לספר על חכמים ונבונים שגם הם סיפרו על יציאת מצרים, לבנות מסלולים שונים, חכם, רשע, אבל טרם סיפרנו על עצם האירוע, על השיעבוד, על היציאה, על הגאולה. ומה קורה? השעון מתקתק, המרק מתקרר, הילדים משתוללים, והאבא או הסבא מכריז שכולם ימהרו ויגידו את צא ולמד וניפגש בדיינו כדי להמשיך בסדר. נתפלל צא ולמד. וטרם סיפרנו. לא סיפרנו מה קרה. סיפרנו על אותם אנשים שסיפרו יציאת מצרים, אותם רבנים, אבל לא סיפרנו מה קרה, איך ירדנו, איך הייתה הגאולה. הקטע של צא ולמד בוחר רביעייה של פסוקים מפרשת כי תבוא. פסוק ראשון מתאר את הירידה, וירד מצרימה ויגר שם מתימת. פסוק שני מתאר את השעבוד, את העינוי, ויראינו אותנו המצרים ויענונו ויתנו עלינו עבודה קשה. פסוק שלישי מתאר את התפילה, ונצעק על השם וישמע השם את קולנו. פסוק האחרון מתאר את הגאולה, ויוצאנו השם אלוקינו משם ביד חזקה. ארבעה פסוקים, תמצית הסיפור. והגדה בעצם מבודדת כל ביטוי, כל מילה, ודורשת את המילה, את הביטוי בפרשת כי תבוא, תוך אסוציאציה עם מקום אחר בתנ״ך שבו אותו מילה מופיע. ואפשר להבין את המשמעות של המילה מפרשת כי תבוא מפסוקים אחרים. מאוד כדאי להשקיע בצא ולמד. פסוק ראשון. וירד מצרימה ויגר שם. ויהי שם לגוי, מלמד שהיו ישראל מצוינים שם. דורשת את האגדה. למרות ההתבוללות הדתית, למרות שלצערנו נפלו בממתת שערי תומה ועבדו עבודה זרה כפי התיאור של חז"ל, בכל מקרה שמרו על הזהות התרבותית, שמרו על לשונם, שמרו על מלבושם, שמרו על לשונם ושמותם. ולמרות את השחיקה הדתית, השמירה הזאת, הזהות התרבותית, הזהות היהודית, היוותה איזה בסיס ופלטפורמה לשיקום הזהות הדתית. בליל הסדר, בליל יציאת מצרים, על הים, בהר סיני, שהגיעו למצב שיכלו להגיד נעשה ונשמע, כל זה מהכוח התרבותי שהיו מצוינים. גדל עצום, זכינו לגידול אוכלוסייה דווקא מתוך הלחץ, דווקא מתוך השיעבוד, אוכלוסייה גדלה. ברב, פרשת כי תבוא מספרת לנו, לא רק שגידלו גדול, גדול ויעצום, אלא ורב. מה הכוונה של ורב? פרינו ורבינו? אז הגדה מספרת לנו שורב, הכוונה היא, אסמך הפסוק ביחזקאל, רבבה כצמח השדה. כוכבים, אנחנו נמשלים בספר בראשית לכוכבים, אבל כוכבים נמצאים מעבר להישג אנושי. אבל הדשא, צמח השדה, רבבה כצמח השדה, נדרס, נרמס, מכסחים אותו, אבל דווקא הכיסוח מתסיס גידול, ודווקא מתוך השיעבוד סברנו כוחות ושגשגנו, וכנראה זה גם קרה בדור שלנו, ש80 שנה אחרי השואה ואחרי הטרגדיה הגדולה של השואה, זכינו לשיקום ולהתקוממות, בדיוק כפי שההגדה מספרת לנו, ורב, רבבה כצמח השדה. פסוק שני מתאר, פסוק שלישי מתאר, את התפילה, ונצעק על השם, אלוקי אבותינו, התפללנו. אין תיעוד של תפילה. אין תיעוד של תפילה פרונטלית. אז מה הכוונה, ונצעק על השם, מה הכוונה של הפסוק בפרשת כי תבוא? הגדה מספרת לנו. ויהי והימים הרבים ההם, וימת מלך מצרים, ויאנחו בני ישראל מן העבודה, ויזעקו, היאנחו, היאנקו, צעקו, בכו, לא התפללו. אבל הקדוש ברוך הוא לקח את הבכי ואת הצעקה ואת הענקה שלנו כסוג של תפילה. לפעמים אנחנו יכולים, יש לנו את הכוח להתפלל לקדוש ברוך הוא, אבל לפעמים הדיבור שלנו משותק.
ודווקא משותק בגלל כל הלחץ וכל הגורמים שעבורם אנחנו מתפללים, כל האתגרים שגורמים לנו להתפלל, לפעמים משתקים את היכולת שלנו להתפלל. וגם כשאנחנו מצטערים, וגם כשאנחנו בוכים, גם כשקשה לנו וסובלים, הקדוש ברוך הוא לוקח את הסבל הזה, והוא מחשיב אותו כתפילה. ונצעק על השם אלוקי אבותינו, לא הייתה תפילה פרונטלית, ובכל זאת, הגדה מחברת את הצעקה, ונצעק על השם בפרשת כי תבוא, לפסוק בשמות, ויאנחו בני ישראל. פסוק אחרון, ויציאנו השם אלוקינו משם ביד חזקה, וזרועה נטויה, ובמורה גדול. מה הכוונה של מורה גדול? אז הגדה מספרת לנו, מורה גדול, מה הכוונה? זהו גילוי שכינה. כי מה שנאמר, מצטט ההגדה, פסוק בפרשת בית חנן, הניסה אלוקים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי, מוראים גדולים כשכל אשר עשה לכם השם אלוקיכם במצרים לעיניך. הקונטקסט של אותו פסוק פרשת בית חנן הוא קונטקסט של גילוי שכינה. ושם מופיע מוראים גדולים, אז כנראה שפרשת כי תבוא, שמתאר יציאה במורא גדול, הכוונה היא בגילוי שכינה. מה הכוונה של גילוי שכינה? היינו מצפים שהגילוי שכינה הראשון, המוני, תהיה בארץ ישראל, ירושלים, בית המקדש, בית אלוקים, שער השמיים, אולי בהר סיני, מדבר, ריק. המקום הכי פחות מתאים לגילוי שכינה המוני ראשון בהיסטוריה זה הטינופת של מצרים. בית הכפרות, אין בית אשר אין שם מת, אין פינה, אין רחוב אשר אין בה כנסייה לאליל. ובכל זאת, הקדוש ברוך הוא נגלה עלינו. למה? לא בגלל הקונטקסט ולא בגלל המקום, אלא בגלל שהיינו שם. אמר רבי שמעון מספר לנו המדרש, גדול חיבתן של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, שנגלה עליהם מקום תינופת ומקום עבודת כוכבים, כדי להוציאם, כדי לגואלם. הגילוי שכינה שמתרחש באותו לילה, והבאנו קורבן ושמנו את הדם, לא לציין את הבית היהודי, אלא כזריקת הדם, כדברי הגמרא בפסחים, על המשקוף, על שתי מזוזות, ושום מזבחות לקב. זה המזבח שלנו, להקריב קורבן, להביא את השכינה. הירידה לתוך מצרים משקפת אהבה גדולה וחיבה יתרה שיש לקדוש ברוך הוא עבורנו, שמוכן ללכת איפה שאנחנו. זו הלילה של שיר השירים, זו הלילה לא רק של שיעבוד ויציאה משיעבוד לחירות, מעבדות לחירות, זה הלילה שהאהבה הגדולה מתחוללת, שהקדוש ברוך הוא מראה לנו כמה אוהב אותנו, שכל מקום שנמצא יהודי, הקדוש ברוך הוא רוצה להיות שם, לא משנה אם זה בית המקדש, בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אפילו במקום תינופת, אפילו במקום הלכלוך של מצרים. מאוד כדאי להשקיע בצייר ולמד. כל מה שבא לפני צייר ולמד זה פתיח והקדמה. מה שבא אחרי צייר ולמד זה אכילת המצב. אבל בצייר ולמד, ברביעייה הזאת של הפסוקים, מתוארת הגאולה. 20-25 ביטויים, הגדה מנתחת אותם, הגדה מבודדת אותם, ודורשת כל ביטוי. איך ירדנו למצרים? אנוס על פי הדיבור. איך השתבדנו, ויראה אותנו מצויים ויענונו? איך התפללנו, ונצעק על השם אלוקי אבותינו? ואיך יצאנו, מה בדיוק, איך הייתה הציעה הגדולה, הגלות הראשונה והגאולה הראשונה, במרץ השם, כסימן, כדרך, להבין את הגאולה שלנו, שעוד מעט מרץ השם תבוא. חג שמח.